עכשיו אנחנו לפרשת חטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן. מיד יהיה כאן עורך הדין רמי צוברי. עורך הדין צוברי חקר את הפרשה הזו. הוא גם האיש שכבר לפני 20 שנה, בינואר 98, שמע את עדותה של שולמית מליק, שעבדה כמטפלת בבית התינוקות במושבה קדימה. עדותה נחשפה בשבוע שעבר בדיעות אחרונות. הנה תזכורת משם. הייתה בה קבוצה של נשים, 6-8 בערך נשים, קבוצה כזאת. והיו מתחילות לבקר וזה, והייתי רואה שעומדים על יד מיטה קצת יותר, מחורת הילד לא היה. היא הייתה אומרת לי, תרחצי אותה, תלבישי אותו, זה, תראי לי את הבגדים, מה שאת מלבישה לו לפני זה. מה, אני הולך לחתונה? מה קרה? לא הבנתי בדיוק מה הולך, לא עלה על דתי גם, שנותנים ילדים ככה. לא עלה על דתי. עורך הדין רמי צוברי, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב, ערב טוב. ינואר 98, מתייצבת במשרדך שולמית מליק כבר אז, ובעצם פורסת בפניך בתצהיר משפטי לכל דבר, וגם תכף נראה אותו, את הסיפור הזה, את העדות הזאת. כל העדות הזו נמסרה לי כבר בינואר 98, כאשר היא פנתה אליי וביקשה לספר לי את סיפורה. אכן, מאחר והסיפור היה כל כך קיצוני והתייחסה לנושאים כל כך קיצוניים, חששתי לקבל את החומר כפי שהוא וביקשתי להחתים אותה על תצהיר. עכשיו, הימים הם ימי ועדת קדמי שחקרה בזמנו את הפרשה הזו. מה אתה עושה עם העדות הזאת? אני שלחתי לוועדה העתק מהתצהיר וגם הודעתי לה שאני שולח העתק מהתצהיר לוועדה, ביקשתי ממנה שתעיד בפני הוועדה, היא לא התנגדה לכך. אלא שבדיעבד מסתבר שהוועדה לא זימנה אותה. הספר שלי יצא לפני שהוועדה סיימה את מלאכתה. וכשאני אומר לפני שהוועדה סיימה את מלאכתה, לא יכולתי לדעת באותה עת מה עלה בגורל העדות הזו. רק בימים... הדוח הסופי של הוועדה, נאמר, התפרסם רק ב-2001. ב-2001, והחומר נחשף רק לאחרונה. כל המסמכים נחשפו רק לאחרונה, זאת אומרת, רק כעת אנחנו יכולים לדעת לאיזה עדויות היו התייחסויות. אבל אם אני נשאר לרגע בעדות הזאת, כלומר, יש כאן עדות ראשונה של איש צוות, כן, מטפלת באותו בית ילדים מקדימה. עדות מאוד מטלטלת, כפי שנחשפנו אליה, נכון. ואתה אומר, הייתה בידיך כבר בשנת 98, והנה עם אותו ילד ציון שמדובר כל כך בכתבה הזו, והוועדה בעצם לא מזמנת אותה. הוועדה לא מזמנת אותה, כמו שהוועדה לא ביצעה פעולות נוספות. הוועדה גם סירבה לפתוח את הקברים. כן. זה גם מהלך שיזמתי אותו בדרכים משפטיות כאלו או אחרות. זה התצהיר עם כל הסיפור חתום כבר אז בינואר 98. כן. חתמה בפניי על התצהיר הזה, וכל הסיפור מסופר שם. והיא מספרת שם, אני מתעכב לרגע על סעיף 11, עם אותה משלחת של נשים, היו עוברות מחדר לחדר, מדי פעם לקחו תינוק על הידיים, בודקות אותו, תינוק זה ביום שלמחרת, כבר לא היה בבית התינוקות. כן. העדות הזו קיימת כבר אז ולא נבדקת בעצם. העדות הזו נמסרה כבר לוועדת חקירה ממלכתית, ביקורת רבה יש לנו כנגד הוועדה הזאת. אני סבור שהוועדה הזאת כשלה במלאכתה, אני סבור שכדי להשלים את אותה פעולה, של הוועדה, יש להקים ועדת חקירה ממלכתית משלימה. לא להתחיל את הכל מחדש, רק השלמות. מי שיקח את החומר הקיים, כבר לפי החומר הקיים, עוד בלי העדויות האלו, יכול להגיע לממצאים אחרים בתכלית. רמי, אבל זאת בעצם אחת הטענות של המשפחות כל השנים, שבעצם כל התשתית העובדתית שאנחנו נשענים עליה, וכל הסיפור הזה, היא שייכת למדינה, ואתה רואה את המעשים שעושה כאן המדינה גם בעניין הזה, עם עדות כל כך חשובה שבכלל לא נבדקת ולא נשמעת, ואתה אומר לעצמך... זה הזוי. כשרוצים לחקור, התוצאה הייתה שונה. הייתה לי הרגשה לאורך כל הזמן שהוועדה הזו סך הכל עסקה בלסתור טענות של משפחות או משהו בסגנון הזה. אבל אני סבור שהוועדה הזאת אילו הייתה נוטלת יוזמה, גם בפתיחה של קברים, גם בפתיחה של תיקי אימוץ, גם בחיתות אחר ארכיונים כאלה שהם טוענים שהם נשרפו לאחר שכבר החלה הוועדה לחקור. כן. הדברים הם די משונים. עורך הדין רמי צוברי, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו, נגענו רק קצת, כמובן כל הסיפור גם בספר הזה שלך, בעקבות אחי העובדים, ואנחנו עוד יהיו לנו, אני מניח, הזדמנויות לשוחח על כך. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה ולילה טוב.